מדהים, פגשתי איזה בחור אחד שממש התחזק, שאלתי אותו איך התחלת? הוא אומר לי, תקשיב, בהתחלה לא היה לי חשק על כלום, היה לי סיפור מזעזע, הוא מספר, הלכתי לישיבה בכאלה שאיפות טובות, ישיבה קטנה, התחלה חדשה, המשגיח פגע בי ליד כל הבחורים, הרגשתי שאני נגמר לגמרי. באותו יום חזרתי הבית, לקחתי את הכובע וחליפה, זרקתי אותם בפח. אמרתי לאמא שלי, אני לישיבה לא חוזר, לא רק לישיבה הזאת, לא רוצה לשמוע על ישיבות, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, לא רוצה לדברי איתי. אבא שלי לא התייאש ממני, הוא ניסה להדביק לי איזה אברך, והייתי באמת לפעמים לומד איתו, הוא היה מטבל את זה בדברי תורה כאלה מדהימים, וסיפורים, ובאהבה, ובחן מדהים. הוא אומר, וזה קירב אותי קצת. יום אחד שהתחלתי להתחזק, חבר שלי אומר לי, בוא נלך, נשמע איזה שיעור מהרב מאיר שלמה, צדיק יסוד עולם, יחזק אותנו. אני נכנס לשיעור והלב שלי נופל. זה האברך שלמד איתי. אחים יקרים, אתם מבינים, הרב מאיר שלמה, עם כל הגדולה שלו, ישב עם בחור שצריך חיזוק, ופינה לו מסדר היום שלו, וישב איתו שעות, וישקיע בו את הנשמה שלו. היום הבחור הזה הוא נשוי, מדהים, הכל טוב, ילדים טובים, והוא ממש ממש התחזק, השתבח שמולד, זה הצדיקים האמיתיים. יום ההילולה שלו, אחים יקרים, כ"א אב. וכמה זה חשוב לעלות לציון ולהתפלל ולהיוושע, ושתמיד נתקרב להשם יתברך.